איך משיגים את התמיכה של לינקדין? אנחנו ניתן פה בצורה הכי עדכנית, הכי מדויקת, באופן הכי פשוט שיש, איך משיגים את התמיכה של לינקדין, כי פונים אליי, אין שבוע שלא פונים אליי לגבי הנושא הזה. אז נעשה את זה בצורה הכי עדכנית, הכי מדויקת, גם עבור מי שחסמו לו את הפרופיל, גם עבור מי שסגרו לו את הפרופיל, גם שלא מוצאת כניסה לפרופיל, מי שרוצה, כל הדרכים, מוזמנים לרשום בגוגל LinkedIn Help Center, או פשוט להיכנס לשורת הכתובת שאנחנו רואים, או פשוט לרשום בשורת הכתובת linkedin.com/help/linkedin. זה בעצם מביא אתכם לכאן, אפשר לרשום בגוגל LinkedIn Help Center, לפה יש גישה גם אם חסמו את הפרופיל וגם אם לא. בעצם שאלות כמו למשל אימיילים, לשנות סיסמה, לשנות את הפרימיום, ובכלל אפשר לשאול כאן שאלות, אוקיי, צורה מאוד פשוטה, מדויקת, עוזר מאוד עם כל השלבים, גם אני נעזר פה. חוץ מזה, יש דרך נוספת, זה רק עבור מי שלא חסמו לו את הפרופיל, מי שלא סגרו לו את הפרופיל, אני נלחץ רגע על Go to LinkedIn, אז אנחנו ניתן ככה איזושהי דרך נוספת, מי שרוצה ממש לפנות ללינקדין, ולא ככה לקרוא מדריכים, אז בעצם אפשר לרשום כאן בסרצ' LinkedIn Help, זה יביא לכם את הפרופיל הזה, שימו לב, LinkedIn Help, ממש פרופיל שאפשר לשלוח לו הודעה, אוקיי, והם תמיד עונים, והם תמיד עונים, אני יכול לעשות פה מסאג', תמיד הם עונים, בסדר? הנה יש פה, ממלץ לקרוא, הם אפילו מעלים פוסטים מדי פעם, יש פה פוסט לפני 15 דקות, מאוד עדכני, זה מעודכן, בואו נגיד ככה, זה מעודכן. מעבר לזה, מי שחסמו אותו בפרופיל משום מה, אז אנחנו ניתן עוד שני דרכים, מי שסגרו לו את הפרופיל וכו', ויש לו בעיות של להיכנס ללינק, להתחבר ללינקדין, אז אני רוצה לתת עוד איזה כלי אחד, למי שיש טוויטר, אז בעצם אפשר לפנות אליהם בטוויטר, וגם פה אני ראיתי, זה משהו שאני בודק, אני לא אמליץ עליו, אם אני לא ראיתי, שזה עובד. אז גם זה פה עובד, יש אפשרות לשלוח הודעה, או כמי שמכיר בטוויטר, יש לי פה אפשרות למסאג', הם עונים, ברגע ששולחים אותה ללינקדין הלפ, הם עונים, גם פה, זה פרופיל די פעיל, פה משמע, אני כבר לא רואה פעילות, מה שכן ראיתי בעיניים שלי שהם עונים, זו גם ככה אופציה למי שפעיל בטוויטר, ולאלה שבינינו שפעילים יותר בפייסבוק, גם בפייסבוק, מה שבעצם צריך לעשות, לרשום facebook.com/linkedin. זה עוד שנייה יתחבר לנו. ואנחנו רואים פה את הדף הרשמי של לינקדין, שימו לב שזה עם אבי הכחול. לסמן לייק, לשלוח הודעה, בסדר? זה עובד. זה עובד. יש לכם אפשרות לפנות גם דרך פייסבוק. המענה יכול להיות עד 24 שעות, זה יכול להיות לפעמים גם כמה ימים. מה שכן, הם עונים. הם עונים. אולי באיזושהי הזדמנות אני גם אראה ככה איך הם עונים ואיך זה, כי זה ממש בן אדם שעונה על פניות. אז אלה ככה כמה אפיקים בצורה הכי מעודכנת, הכי כלילה, הכי מדויקת, לאיך בעצם פונים ללינקדין, איך פונים לתמיכה של לינקדין, כי אני מקבל על זה מלא שאלות, אם זה בהרצאות, אם זה בפגישות, אם זה טלפונים, אם זה מיילים, כל הזמן, זאת אומרת אין שבוע שלא פונים אליי לגבי איך משיגים את התמיכה של לינקדין, אבי, איך משיגים. אז ראינו את הלינקדין הלפ סנטר, אוקיי, רשום את זה בגוגל, היינו שם, ראינו את הפרופיל הלינקדין שאפשר לשלוח לו הודעה, לא לשלוח לו בקשת חברות, לשלוח לו הודעה, זה שונה. וראינו פייסבוק, ראינו טוויטר, זאת אומרת, יש כמה ערוצים לפנות אליהם, והם עונים כי הם מקציבים לזה כוח אדם, שיענו לפניות האלה. מעבר לזה, חבר'ה שיש להם שאלות לגבי זה, או רוצים עזרה מעבר נוספת, הם הקשרים שיש לי בלינקדין ישראל, מוזמנים לפנות, כמובן זה יכול להיות בעלות או לא, מאוד תלוי, מה שכן מוזמנים לפנות בכיף לכל שאלה, בכיף, אז זה היה ככה בנושא הזה.